מאמר ששת ימים, יום י"ז. אמרנו שאדם מקבל חיות מהאוכל מצד אחד, אבל גם דואג לתת לו את המקום הנכון על ידי השכל מצד שני. עכשיו כך עובד כל היחס של האדם לעולם באופן כללי, כשהאדם תפקידו לקשר את העולם להשם באמצעות ברור, שהוא זה שמראה איך העולם קשור. וכך בלשון אדמור הזקן. וכמו כן, הנה יובן בעבודת השם, שזהו עניין ברורים דרפח ניצוצין דתהו, שמלובשים בדברים הגשמיים שמתבררים ועולים למעלה בבחינת התיקון שורש נפש האלוקית. עכשיו, עד עכשיו הכרנו את עולם התוהו, את שבירת הכלים ואת עולם התיקון. כעת מוסיפים למערכת עוד שלב, את הניצוצות, שהם מלובשים בדברים גשמיים ומתבררים על ידי עולם התיקון. ננסה להסביר את זה שלב אחרי שלב. אם ניקח את המשל שכבר השתמשנו בו לשבירת הכלים, אין אדם שובר מערכת יחסים ברגע של סערת רגשות, ונתבונן במרכיבים השונים שלו, אז נוכל לשים לב שיש כאן אור, זה הרגש העוצמתי שבגללו שברנו את מערכת היחסים. למשל, ניקח לדוגמה עובד שמרגיש שלקחו חלק מהעבודה שלו ופגעו בו, והוא מחליט להתפטר. אז הרגש, האור, הוא התחושת הערך העצמי של העובד, שכשהיא מתוקנת היא מאוד חשובה, למרות שכשהיא יוצאת משליטה זה כבר רדיפת כבוד. אז יש לנו פה אור, שזה הערך העצמי. יש לנו כלי, זה מערכת היחסים, עובד מעביד. יש לנו כלי שבור, זה איך שהעובד מתייחס לעבודה אחרי שהוא התפטר. ויש לנו גם ניצוץ, זה הרגש הזה, למשל תחושת הערך העצמי, כשהעובד יושב בבית. עכשיו כשהעובד בעבודה, אז תחושת הערך העצמי הזאת מהירה. למה? כי היא נותנת לו את הכוח לעשות את העבודה כמו שצריך. זה מה שמביא אותו להשקיע ולעשות את זה טוב. ואז היא מוסיפה טוב גם לעובד בעצמו וגם לכולם. כשהוא בבית, בלי עבודה, אז תחושת הערך הופכת הרבה פעמים למחסום בפני מציאת עבודה חדשה. ואז מצד אחד יש באמת, באמת צריך שיהיה ערך, זה הניצוץ. מצד שני, הניצוץ הזה קלו בכלי השבור, בשבר של מערכת היחסים, שמקשה על אמון במערכת יחסים חדשה בגלל הניסיון הכואב. וזה ממש מקביל לניצוץ של אש. זה כמו חתיכת אור שנתלשה מהאש הכללית, שהיא דלקה והאירה, וכעת אולי בניצוץ עצמו יש איזה אור, אבל הוא לא מצליח להדליק את הסביבה שלו. אז הסברנו בינתיים מה זה ניצוץ ואיך הוא נופל כשהכלי נשבר, ובקטע הבא ננסה להרחיב את ההסבר על ברור הניצוצות מעולם הגשמי.